מה העניינים? הלאה, הכל טוב. המוזיקה תתחיל. הלילה. מונוטריטו. איגי וקסמן. איגי טובול, נו. זאת אני. הלילה הוא הלילה, יש כאן מסיבה, תזיזו את התחת, מרכז הרחבה, המוזיקה חודרת לי לתוך הנשמה, ואני שבויה שלה, שבויה במנגינה. זה עושה לי קצב, זה מטריף לי את הגוף, בואו נקפיץ אותה קילה ונתחיל לעוף, כי הלילה, הלילה שלנו, ולא של אף אחת אחרת, ואין מלא מהר. הלילה נרקוד, נשתולל עד אור הבוקר. הלילה נרגיש את הקצב ברגליים. הלילה נרקוד, נשתולל עד אור הבוקר. הלילה נרגיש את הקצב ברגליים. 2015 חברים, שיהיה לכם סילבסטר מדהים, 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 מדהים. אוהבות אתכם מלא מלא מלא, ותזיזו אותה תחת למרכז הרחבה. מה שהיא מה אמרה. קרה? כן, זה מה שהיא.